בואו נפתור את המשוואה הזאת. שורש של x ועוד שורש של y שווה שורש של 1984, וצריך למצוא את כל הערכים השלמים x ו-y שמקיימים את המשוואה. אז בואו קחו לכם כמה דקות או יותר לנסות לפתור את, את החידה הזאת, וכשתהיו מוכנים תמשיכו עם הסרטון. אז הדרך לפתור היא כזאת, אני לוקח את המשוואה ודבר ראשון אני מעביר את השורש y לאגף השני, ואז מעלה בריבוע את שני הצדדים. יכולתי גם להעביר את השורש x ולעלות בריבוע, והאמת שצריך לעשות את זה, אבל ממה שיצא ככה נשיג גם על המקרה הסימטרי, תכף נראה את זה בסוף. אז כשמעלים את זה בריבוע, אני מזכיר לכם שאני לא מעלה כל איבר בנפרד, אלא מעלה כל אגף. זאת אומרת, השורש x בריבוע זה אכן x, אבל האגף השני אני מעלה אותו במלואו, ואז לפי נוסחות הכפל המקוצר יוצא 1984 ועוד y. פחות פעמיים שורש של 1984y. אם תקליקו במחשבון פעמיים שורש של 1984, תקבלו שזה 16 שורש 31, ולכן אני מעדיף לרשום את זה ככה. ועכשיו צריך לשים לב לנקודה מעניינת. ה-x הוא שלם, וגם 1984 הוא שלם, וגם y הוא שלם, ולמעשה רק הביטוי הזה, 16 שורש של 31y, עשוי להיות לא שלם. אבל הוא בעצם גם חייב להיות שלם. כי אם x שלם, גם האגף הימני הוא שלם. ואם אני מחבר פה שני שלמים, לא יכול להיות שאני מחסיר מהם משהו לא שלם ועדיין מקבל משהו שלם. ולכן גם 16 שורש 31 הוא בעצם מספר שלם. וזה אומר ששורש 31y בעצמו הוא שלם. אוקיי, איך יכול להיות ששורש 31y יהיה שלם? זה ייתכן רק אם y בעצמו הוא 31 כפול איזשהו מספר שלם בריבוע. למה? כי אם נציב חזרה את ה-y בתוך השורש הזה, אז מה שיהיה בתוך השורש זה 31 כפול 31, שזה 31 בריבוע, כפול a בריבוע. ושורש של 31 בריבוע a בריבוע זה 31a, וזה מספר שלם. ולכן y חייב להיות מהצורה הזאת, ובאותו אופן x גם חייב להיות 31 כפול איזשהו b בריבוע. כאשר גם a וגם b הם שלמים אי-שליליים. אוקיי, אז נלך למשוואה המקורית ונציב את x ו-y שקיבלנו עם המשתני עזר a ו-b ונקבל כזו משוואה. את המשוואה הזו אנחנו ניקח ונחלק בשורש 31. אם אני מחלק את המשוואה הזו בשורש 31 אני מקבל את המשוואה הפשוטה a ועוד b שווה 8. אין הרבה מספרים אי שליליים שהסכום שלהם הוא 8. אלה בעצם כל האפשרויות 0 ועוד 8, 1 ועוד 7, 2 ועוד 6 וכן הלאה. אז אם אני יודע את כל האפשרויות של a ו-b, אני יכול לקחת אותן ולהציב ב-x ו-y שקיבלנו, ולקבל גם את כל האפשרויות של x ו-y. ואלה בעצם כל האפשרויות שהתבקשנו למצוא. למשל, אם נעשה שורש של 775 ועוד שורש של 279, זה אכן יצא שורש של 1984.